תזמורת צהל בניצוחו של סרן יצחק גרציאני זכתה הערב וחנכה את האמפיתיאטרון של האוניברסיטה העברית על הר הצופים בירושלים. אוויר חמים עלה מן המדרון המזרחי של הרי ירושלים. בגזע עץ על גבעה סמוכה עדיין ריצדו גחלי אש, שרידי הדליקות הענקיות של ימי הקרבות, ומעל הבימה השמיעו הנגנים והנגנות במדים שירי לכת ונעימות שאף אחד מהם עדיין לא נכתב בשעה שהופיע כאן תזמורת בפעם הקודמת. קצין המשטרה הקרוי בפי כולם הנשיא, סגן מפקד ההר, פתח ואמר: אני מאושר לפתוח את הערב החגיגי הזה בשם מלך הר הצופים שנאלץ לגשת לישיבה דחופה. אני מברך את התזמורת שזכתה להיות הראשונה לנגן באמפי לאחר 20 שנה כמעט של שיממון וצמחייה פראית. אותו אמפי שהיה למעשה ציר לפטרולים ועמדות תצפית הופך ממש לשושנה פורחת עם בואכם הנה. רוב הצעירים לבושי החקי על הבימה ועל גבי ספסלי האבן בוודאי עדיין לא נולדו כאשר הדהדו כאן צלילי מוסיקה בפעם הקודמת. אבל ההיסטוריה חוזרת. אנחנו עומדים עכשיו על בימת האמפיתיאטרון לאחר הקונצרט, ומסביב לנו כמה מאנשי הסגל הפיקוד הקבוע של ההר, כמה מהאנשים שהיו עולים לכאן לתקופות קצובות. קודם כל, נשאל כמובן את השאלה הראשונה, את המלך. מה היה במקום הזה, באמפיתיאטרון, כל התקופה הזאת כשהייתם בהר הצופים? שום דבר לא היה באמפיתיאטרון הזה, אבל אנחנו, היה לנו ביטחון שפה יהיה. לא ידענו מתי, אבל שהיינו בטוחים שכן יהיה פה, והאמפיתיאטרון כפי שעיניך רואות מוכן לקונצרטים. ובסוף אני רוצה לשאול אותך, מה מקור הכינוי הזה המלך? מדוע קוראים לך המלך? אני קיבלתי את זה בירושה. אתה ודאי יודע מאין המסורת. אין לי, האמת היא שלא יודע מאין המסורת, אבל להיות וזה נמשך, ומסורת זה דבר טוב וצריך לטפח מסורת, אז המשכנו וטיפחנו את המסורת של מלך, נשיא, נסיך, כל מיני שמות, כל מיני תוארים אשר היות והיינו כאן כאילו ממלכה, אשר המלך כל יכול פה, אז כך זה... אחר כך סיפרו אנשי היחידה מקצת מקורותיהם, הן בימים כתיקונם, כשהחזיקו במובלעת קטנה זו, מנותקים מן המדינה, והן בימי הקרב של השבוע שחלף. במיוחד לא היו תקלויות, היו בעיות של, שזה היה בעיות כמעט יומיומיות של כניסת הדרים שלהם לשטחים שלנו, וזה דבר שהיינו יוצאים לגרש אותם, או של חריש שבשטחים שלנו, גם היינו דואגים לזה שהם לא יגמרו את החריש. ככה בעיות מיוחדות לא היו איתם, חוץ מלפעמים גם, יש ביניהם גם תושבים ידידותיים, היו מחליפים מילות שלום ומשהו כזה, וזהו. והתפקיד העיקרי שלי היה לקבל את כל הדיווחים מכל האזור, כולל שיירות של כלי רכב צבאיים, חדירת הדרים, על התחפויות מוצבים, על שינוי במוצבים, על תנועת כלי רכב. זה התפקיד, הייתי מקבל את הדיווח, הייתי הולך לבדוק את זה במידה שהייתי יכול לבדוק את זה, והייתי מדווח את זה הלאה לחטיבה בירושלים.
מה היה הדבר שהיה חסר פה ביותר בכל התקופות הארוכות שהייתם פה? הדבר החסר ביותר זה היה בנות, אבל כעת יש בשפע כאן, ביום ביום. ומשהו על ימי המערכה עצמה. אנחנו פה התחפרנו, למרות שלא רצו כל כך להתחפר, אבל עם 120 חבר'ה אף אחד לא קיבל שריטה, אז רק הודות לזה. קדימה וקדימה. הדבר החל כמו שהמלך אמר מקודם, בשעה 11:40 בדיוק אני עמדתי וראיתי פתאום החלה אש תוחת מסלול מעבר הגבעה הצרפתית ומעבר אוגוסטה ויקטוריה, ושני עברים תקפו אותנו. אנחנו היות ושמענו אותה בשעה 8 שכוחות מצרים תקפו את ישראל וישראל מגיבה, היינו מוכנים לזה ומיד ישבנו באש, כך שהדבר לא בא לנו כהפתעה. יש לציין דבר נוסף, שעל ידי הדיווחים שלנו שהיינו במקום, אז לא הספיקו הארטילריה שלהם להנחית יותר משלושה פגזים. פגז ראשון שקיבלתי, דיווחתי, זה היה בהדסה, ומיד אחרי זה בא הטיווח של הארטילריה שלנו והנחתה עצומה שלהם, ומיד אחרי זה נפסקה הנחתה. זאת אומרת, זה אומר לגבינו שלא קיבלנו הנחתה יותר משלושה פגזים. התזמורת ירדה מנהר, מרחק של 10 דקות נסיעה, אך גם של כמעט דור שלם, למרכז ירושלים. אנשי היחידה שבו למשימותיהם, אך באווירו השקוף של ההר עדיין הדהדו צלילי הקונצרט הראשון.